שלום, שלום וברכה. אני פה עם סבא מנשה גלזר, בן אברהם וחיה גלזר. איפה ובאיזה תאריך נולדת? נולדתי בעיר בשם מגניטוגורסק בהרי אורל ב-11 לינואר 1945. תספר על החיים של האבא שלך. אבא נולד בפדהייצה בעיר בפולין שקרובה לעיר לבוב, היה סוחר בזמנו, התחתן לא עם האמא שלי, הייתה לו אישה קודמת, נולדה להם ילדה ובזמן המלחמה האישה והילדה נהרגו. בקיצור, תספר על אמא שלך. אמא נולדה בקמניץ פודולסק על יד קייב, אוקראינה. גם היא הייתה נשואה עם ילדה, הבעל נהרג עם הילדה, והיא נשארה אלמנה, ואמא מצאה את אבא בשלג והחזירה אותו לחיים, כי הוא ברח מפולין, והלכו לאורל, ושם אני נולדתי. אחרי המלחמה, בגלל שאבא היה מפולין, הרוסים נתנו לפולנים לצאת מרוסיה, והם היו נוודים באירופה, עד שמצא אותם ארגון האמריקאי שנקרא ג'וינט, והביאו אותם לקמפ באדמונד שבאוסטריה, ושם היינו איזה שנתיים, והאח הצעיר שלי נולד שם בקמפ. לאח הצעיר שלי קוראים ראובן. אחרי זמן בג'וינט, איפה עברו? נודע לאבא שלי שכל המשפחה נהרגה, חוץ מאח אחד שמצא את אבא שלי, הוא היה כבר בדרך לארצות הברית, אבל הוא שמע שאבא שלי חי, הוא חזר למחנה הזה בעיירה שנקראת אדמונד באוסטריה, וכשהוא מצא אותו, הוא החליט שהוא נוסע לישראל יחד עם אבא, כי אבא רצה לנסוע לישראל, הייתה גם אפשרות לנסוע לארצות הברית. אז עברו לפלסטינה, מה שנקרא עכשיו עברנו ישראל. לפלסטינה, באונייה, היינו שני אחים קטנים תינוקות, מצב ממש סוף מלחמת השחרור, מצב מאוד קשה, קמה מדינה, אבל לא היה ארגון, לא היה מה לאכול, קיבלנו תלושי מזון, ושזה לא הספיק, מצב מאוד קשה. זה היה מ-48 עד 52, המצב הזה. אז אחרי שגדלת, בכל אופן גדלנו, הלכנו לבית ספר עממי, בבית ספר תיכון, התגייסתי, שירתתי בצבא, אני מוזיקאי והייתי ב-entertainment group שנתן בידור לחיילים. כמובן, אחרי שהשתחררתי, התחתנתי, יש לי שני בנים, ועכשיו אני פה. אז יש לי שאלה בשבילך. בהתחשב בנסיבות שכולנו מוצאים את עצמנו היום עם נגיף הקורונה וירוס, אילו פעולות אתה חושב שאנחנו יכולים לקחת? אנחנו צריכים לזכור שכמו בפסח היינו עבדים במצרים. אנחנו צריכים להעריך שהיה לנו מצב קשה, כמו שהיה לנו זמן קשה בשואה, כמו שהיה לנו זמן קשה במלחמת השחרור, לעזור לאנשים להתקיים. אנחנו יודעים שלא כולם מסודרים, ויש הרבה משפחות שצריכים את העזרה, גם הכספית וגם אוכל, פשוט מאוד, אוכל. על מי עלינו לחשוב ואיך נוכל להגיע אליהם בזמנים האלה? יש פה ארגונים יהודיים שיודעים את הכתובות ויודעים איך להגיע לאנשים האלה. הם פשוט צריכים להתקשר, ואנחנו, מה שאנחנו יכולים לעשות, לעזור, אנחנו נעשה. תוכל לספר לנו מה החוויות של הוריך לימדו אותך להעריך? להעריך, הדבר הכי חשוב זה ואהבת לרעך כמוך. אנחנו היינו עבדים במצרים ויצאנו, אלוהים הוציא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה. אף פעם אסור לשכוח את הדבר הזה. כמו שאלוהים גאל אותנו אז, הוא גאל אותנו גם מכל מיני פרוגרומים שהיו לנו באירופה וגם במדינות ערב, ואנחנו תמיד צריכים לזכור מאיפה באנו. תודה רבה. בבקשה. אני אדליק נר לכבודו של סבי מנשה בן אברהם וחיה גלזר, ולזכר כל מי שנספו בשואה.